שלום לצופים שלנו, שלום לאריק, שלום לאיציק, אני פרי, תוכנית נוספת של ללא מעצורים. יש לנו היום לא מעט נושאים לדבר עליהם, כמו שאתם רואים, לפחות לגביי, מי שיש לו את ה-HD רואה קצת זיפים, טי-שירט, אני ככה ביום לא שגרתי, אנחנו מצלמים במוצאי שבת, לא, מה מוצאי שבת? כל החג הזה בלבל אותי, אנחנו ביום ראשון שמרגיש כמו מוצאי שבת, יש לקוות שלא יהיה שום דבר דרמטי עד יום שישי שהתוכנית הזו תעלה. על מה אנחנו מדברים היום? אני רוצה להגיד כמה מילים על העתירה שדנו בה לפני מספר ימים, מספר לכם מה עלה בגורלה, ספוילר, היא נמשכה, אבל בעיניי עדיין היה מוצלח מאוד ואני אתייחס לנושא הזה. אנחנו רוצים לספר לכם על... אתם יודעים מה? למה לספר לכם עכשיו? תסתכלו קודם כל בתחתית התוכנית, כל הזמן אנשים מהירים, אז בתחתית התוכנית הם יכולים ממש לראות בחלוקה למקטעים ולעבור בין הנושאים השונים, וזה גם כתוב לכם בתיאור של התוכנית למטה. ודרך אגב, מי שמאיר כותב לנו באימייל או מאיר בתחתית המסך, בהערות של הצופים, אנחנו גם מתייחסים, אז בבקשה, עשו זאת. בואו נתחיל רגע דווקא עם נושא אולי לכאורה שולי, עלה בקבוצה מדיניות חוק וכלי ירייה בפייסבוק, אם אתם לא שם נשמח אם תצטרפו, עלתה שאלה בנושא אקדח הרמון. מי מכיר את אקדח הרמון? והיו מי שכתבו שהם מכירים, והיו מי שכתבו שהוא פחות טוב, יותר טוב, חיקוי של גלוק וכו'. ואני רוצה לספר לכם על ההערה שלי. אני כתבתי קודם כל שאני לא מכיר את הרמון, באמת, זה לא, אני לא ממליץ נגדו ואני לא ממליץ בעדו, אני פשוט לא מכיר אותו. אגב, הייתי שמח להכיר אותו, אולי בהזדמנות. העניין הוא שאני יצאתי נגד אמירה שכל הזמן חזרה משום מה בפוסטים, שירות מצוין, שירות מצוין. והעניין הוא, חברים, זה אקדח להגנה עצמית. אז מה שאני כתבתי זה שבאקדח להגנה עצמית אתה לא רוצה שירות מצוין, כמו שאני לקחתי בשבוע שעבר, היה פוסט שהעליתי שיצאתי לכמה ימים עם חברים, למילואים, ואימנו חיילים, ולקחתי נגרר מחבר, ובנגרר הזה היו שני פאנצ'רים. קיבלתי שירות מצוין, אבל זה לקח לי שעתיים של להיות תקוע בכביש, ועלה לי לא מעט כסף, אבל השירות היה מצוין. אז באקדח להגנה עצמית, אתה רוצה אקדח שלא צריך שירות, זו לפחות עמדתי. מה דעתכם, אריק? אולי נשמע אותך בנושא הזה. אני אשתיק את הטלפון. קודם כל, אתה צודק ב-100%, אקדח להגנה עצמית לא צריך להיות, לא צריך שירות. אקדח להגנה עצמית צריך להיות אקדח אמין, ולא אקדח שאנחנו מבססים על איזה שירות הוא ייתן לנו. אותו דבר לכל דבר שאנחנו קונים, אנחנו קונים מכונית, אנחנו לא רוצים להתבסס על זה שאנחנו ניתקע בצד, אבל יש לנו מישהו שיבוא מהר לחלץ אותנו. כן. זה לא שיטה, ובנשק זה בטח שלא, כי אנחנו לא יכולים לבנות על זה, שאקדח יושבת ואנחנו נהיה או מנוטרלים עם כלי לא תקול ביד באירוע, או שנהיה עם כלי, בלי כלי עד שהאקדח יתוקן ויסודר. כן. אז שירוי באקדחים מבחינתי זה אומר שיש מלאי חלפים, ויש מי שיוכל לתקן את האקדח, ובמקסימום נקודות בארץ. אני יודע שלגבי גלוק, מאילת עד מטולה, במטולה כבר אין, כן, גם היום אצל פאר למשל, אני בטוח שכל סוחר נשק שאני אכנס אליו ברחבי הארץ, יש לו חלפים והוא יתקן לי את הגלוק במקום, כמעט כל תקלה בגלוק, אלא אם זה גוף קנה או צינה שהולכו, כל תקלה אני אוכל לתקן אותה. אקדחים אחרים, לא כל אחד מחזיק נשק שמכיר את האקדחים האלה, ויצטרכו לשלוח אותם ליבואן לתיקון. זה בהנחה ובאמת אתה צריך שירות, ושוב, כן, סליחה שאנחנו עוד פעם, משבחים את הגלוק או אקדח מזדה 3 אחר לצורך העניין, אבל באיזשהו מקום זה המצב. בוא נגיד את זה ככה, יש שני סוגים של שירות, יש תקלת שבר מה שנקרא, אוקיי. ויש שירות שאתה צריך לתת לאקדח כמו שאתה עושה טיפול 10,000 לאוטו. גלוק דור 3 צריך להחליף קפיץ ומחזיר כל 5,000 כדור, דור 4-5 כל 7,500 כדור. סמיתים ואקדחים אחרים, יש להם את ההוראות יצרן שלהם, מתי להחליף חלקים כאלה ואחרים.
אני יכול להגיד לך שהגלוק שלי ב-30,000 קרס, וכמעט עשיתי לו אוברול של כל התכולה הפנימית שלו, כי האקדח כבר לא תפקד. הוא ירד 30,000, והיה צריך לתחזק אותו מחדש. אז זה לא רק הקטע של השירות, זה גם תחזוקה מונעת, מתי להחליף חלקים וכו'. אבל כשיש לך SOS... אני שנייה רגע, אני שניונת קוטע אותך, רק להגיד לצופים, שהייתה תוכנית קודמת של לא מעצורים עם שאולי ואבי מור, ודיברנו שם על הנושא של חלקים, והחשיבות של ההחלפה שלהם, למשל אי-החלפה של קפיץ מחזיר בגלוק, יכולה להביא לסדקים בצינה, אז אני אנסה לזכור לשים קישור לאותה התוכנית, כדי שתוכלו לצפות. סליחה, אריק, בבקשה. אני לא מכיר סיפור שקפיץ מחזיר גורם לסדקים בצינה, אבל אני יכול להגיד לך שקפיץ מחזיר שלא עובד טוב, אז האקדח לא מתפקד טוב. כן. יש המון מעצורים של אי-גריפה, של... אגב, זה לא הגיוני? לא חוזרת לנהיגה. לא הגיוני שאין לו את השיקוך, אז הצינה מקבלת לאורך זמן מכות יותר חזקות? או שפשוט לא נתקלת? לי זה לא עושה שכל, כי פשוט ברגע שהקפיץ חלש, אז או שהוא לא מצליח לחזור אחורה ולגרוף כדור, או שהוא לא מצליח לגרום לעצמו לנעול את הלנהל, לצינה להנהל. אני לא רואה סנריו למה קפיץ מחזיר יגרום לי להסתכים. אני חשבתי על איזשהו קטע של קצת שיקוך של המכה, אבל אם אני זוכר נכון, זה מה שאמר אבי, אבל אני בהחלט אבדוק את עצמי ואשתדל כאמור לשים קישור לה. זה נכון לאקדחים אחרים, דעתי זה לא נכון לגמרי. אני לא נתקלתי בסדקים בגלל קפיץ מחזיר, נתקלתי בעצורים בגלל קפיץ מחזיר. נשמע רגע את זה. בבקשה. אתה אליי? לא שמעתי. כן, כן. אוקיי. אני קצת קטעתי את אריק, וחשבתי שהוא סיים. אני מתנצל, איזה. אני סתם יושב פה וחושב לי איזה ישראלים אנחנו שמצליחים להתלונן אפילו על שירות טוב, אבל... נכון. תחת כל אני מבין מה אתה אומר. לזכותם, לזכותו של יצרן הרמון, צריך לומר שכל בעיה ששמעתי עד עכשיו, תוקנה. אוקיי? אנחנו מדברים על אמתן. ויחד עם זאת, בקרמיאל, ויחד עם זאת, אני אומר שוב, זה לא הפרמטר העיקרי שאני מודד אקדח לפיו, בטח לא אקדח להגנה עצמית. אני מודה שהשיח על הרמון הולך וגודל מיום ליום, וגם אני שקראתי פוסטים וראיתי ביקורות באמת של השירות הטוב, לי זה דווקא עשה טוב לדעת שיש לנו עוד יצרן נשק ישראלי שיודע לתת שירות ולעמוד מאחורי המוצרים שלו. אני דווקא לוקח את זה למקום הזה בתור האופטימיסט שבחבורה. לא יצא לי לראות בו עדיין בעצמי, שמעתי את ההשוואה לגלוק יותר מפעם אחת גם כן. אני אשמח להתנסות בו בהזדמנות, אולי אפילו במסגרת התוכנית, ואז נוכל לדבר עליו גם בפן המקצועי, אבל סך הכל אקדח ישראלי, זה כבר מחמם את הלב, אם הוא גם נותן שירות טוב, מבורך בעיניי. אגב, צריך לומר שלפחות בחלק מהמקרים, אותו שירות נבע מטעות משתמש, כמו מישהו שנפלה לו צינה על הרצפה. אז זה לא שאנחנו אומרים בגלל שנתנו שירות, הסימן שהאקדח לא בסדר. אבל אני חוזר ואומר, אני לא מכיר את הכלי, מבחינתי דיברתי באופן כללי, על כך ששירות טוב, מבחינתי זה דבר מאוד חשוב בכל מוצר, אבל אקדח להגנה עצמית צריך להיות כזה שצריך כמה שפחות שירות. ואגב, איציק, כיוון שגם אתה אמרת את זה, אז הנה מפה לחברת אמתן, במידה ותרצו, אנחנו מאוד נשמח לעשות איזושהי תוכנית שבה אנחנו גם מתנסים ברמון, אז זרקנו לכם את הכפפה, מה שנקרא, אם תרצו להרים אותה, אתם יודעים איך ליצור איתנו קשר. עוד מילה אחת בהקשר הזה של אמינות, הרבה מהאקדחים להגנה עצמית יצאו אמינים מהמפעל, אבל אנחנו נגרום להם להיות לא אמינים על ידי זה שנעשה בהם שינויים כאלו ואחרים. נוסיף מוצרי אפטר מרקט וכולי, אז לא יודע, לפחות בעיניי, תגידו מה דעתכם, זה גם שיקול. הרבה פעמים ההדק הקצת יותר טוב, הכוונות, כל מיני דברים אחרים שאנחנו רוצים להוסיף, אולי יהפכו את האקדח הזה לפחות הגנה עצמית מאשר הוא תוכנן במקור, יפגעו באמינות שלו. מה אתם אומרים? אני חושב שאפטר מרקט טוב, אם אתה קונה אותו ממשווק מוסמך, או אתה יודע, משהו עם קבלות, לא אמור לפגוע באמינות של הנשק. לעומת אם אתה מזמין איזה משהו סיני שבכלל מיועד לאיירסופט כזה או אחר.
לא, זה בוודאי, זה בוודאי. אם אתה קונה את הציוד טוב ומשקיע בו כמו שהשקעת באקדח ומתקין אותו אצל נשק מורשה, בעיניי האמינות של הנשק אמורה להישאר, אבל כמו בכל דבר, אנחנו אף פעם לא חסינים בפני המשתמש בסוף. כמו שאמרת, יכול להפיל צינה, יכול לקבל הכוונת מכה, להתקע באיזה קיר למי שהולך עם נרתיק חיצוני, תנאי עבודה, תנאי שטח, כל אחד נושא את הנשק באמת בסביבה אחרת לגמרי, ולעולם כנראה אנחנו נצטרך לקבל שירות עבור האקדח שלנו. הנושא של האפטרמרקט הוא נושא מאוד בעייתי בקטע של אמינות הנשק. יש האפטרמרקט שלדעתי משפר את האמינות של הנשק, יש האפטרמרקט שמפחית ואפילו מסכן את השימוש בנשק. יש הרבה שיקול דעת שצריך לעשות שמתעסקים עם האפטרמרקט לנשק, זאת אומרת שהם מוסיפים כוונת, כוונת לא משנה לאמינות של הנשק, מעבר לזה שבגלוק הכוונת זה לא כוונת, זה פח אשפה, אז זה מחויב החלפה. אבל כמעט כל דבר שעושים בנושא של אפטר מרקט לנשק, צריך לחסות את כל החושבים שמסביב, למה עושים ומה עושים ומה המשמעויות שמסתתרות מאחורי זה. ונתקלתי בלא מעט מקרים שאנשים עשו דברים בלי שכל ו... גם סיכנו את עצמם וגרמו נזק לנשק שלהם. ואני רואה גם תשובות שאני מקבל שהקפיץ הזה פותר הכל, רק אני לא מבינים שהקפיץ הזה קפיץ, שקפיץ לא נכון בתוך האקדח משבש את המחזור שלו ויוצר נזקים מסוג אחר שלא מבינים אותם. אז זה דעתי על האפטרמרקט. עכשיו, מה שאמר איציק, ואני רואה את זה המון בקבוצה, שאנשים מתגאים שהם קנו בסין איזה כוונת ב-30 שקל, ועוד כל מיני דברים בכל מיני מחירים מצחיקים שאנחנו היינו מתים שזה יעלה, אבל אנחנו האיכות שאנחנו, מה שאנחנו מקבלים, אין לנו מושג מה היא תהיה, ואני אישית לא הייתי מסתכן בכלום לקנות משהו מאלי אקספרס או משהו סיני ולשים אותו על האקדח שלי, ותג איך זה יתפקד. אז פה הייתי מאוד מאוד נזהר בנושא האפטרמרקט, בנושא האמינות, ואני מציע לכל אחד שחושב לשפר, לחשוב פעמיים, להתייעץ טוב, ולנסות להבין מה הוא עושה. ועוד מילה, רוב האלה שכל הזמן מבקשים לשפר, לשפר את ההדק של הגלוק. אז אני אגיד לכם בתור משתמש גלוק מספיק ותיק, אני חושב שאני כבר עברתי את ה-200,000 כדור בגלוק בחיים שלי, אין מחלוקת על אפשר... הדקת שלך עם גלוקי. אי אפשר לקבל בגלוק הדק של 1911. אפשר לקבל ברמה בטיחותית. ברמה בטיחותית. אפשר לקבל הדק יותר נעים, אולי קצת יותר קל, אבל לא הדק מאוד קל ומאוד נוח, שיהיה גם בטיחותי באקדח הזה. הוא לא נועד לזה, המנגנוני ההבטחה שלו לא מיועדים לזה, ובזה החיסרון שלו, וזה גם היתרון שלו. אני דרך אגב, גם עם 1911, אני לא הייתי מרגיש בנוח כאקדח הגנה עצמית, אבל זה אני. זה עניין של העדפות אישיות. לא, תראה, 1911 זה הסטנדרט להדקים טובים. אי אפשר להתווכח על האיכות של ההדק, שאתה יכול לקבל ב-1911. אבל אין מחלוקת, אני לא חולק על זה. אני אומר, ההדק נפלא. מבחינתי, נפלא לתחרויות, לא לאירוע של הגנה עצמית, ששם אני כן רוצה את המשקל המסוים של ההדק, כדי שימנע ממני לבצע ירי לא רצוני. אבל שוב, בוא נגיד את זה אחרת. ב-1911 אתה יכול לקבל הדק של 6 פאונד, ועדיין הוא יהיה יותר טוב מהדק של גלוק ב-3 פאונד. כי מעבר לקטע של המשקל, זה גם המהלך, וגם כן. מתי הפטיש נופל, ומתי אתה מקבל את הריסט בחזרה, ואם יש לך הדק של 6 פאונד, אבל שהוא ב-2 מילימטר תנועה נופל, זה עדיף על הדק של 3.5 פאונד בגלוק, אני... קילומטר של טראבר. אני רואה עצמי מתוקן, רואה עצמי, בהחלט תיקנת אותי, חידדת, אני התייחסתי רק למשקל, אתה צודק במאת האחוזים. בגלל זה ההגדרה שלי זה הדק נעים, ולא לא כן, הדק קל. כן. לא, חד משמעית. מה שהתכוונתי לומר זה שבאירוע של בירי הגנה עצמית, יש בעיניי חשיבות לנושא של משקל, אבל אתה בהחלט צודק שיש פרמטרים נוספים, ובהקשר הזה מבחינתי, אלי אקספרס או גורם אחר,
ברור לי שאלי אקספרס כנראה יהיה פחות אמין, אבל באותה מידה זה יכול להיות חלק שלא יודע, שמיוצר באיזשהו מקום בארצות הברית אצל מישהו, והוא לא היצרן, וזה הנקודה, היצרן, אני חושב ככה, תקנו אותי אתם והצופים אם אני טועה, אבל יצרן שתורח במשך תקופה לא מבוטלת ובודק, מייצר ובודק, עושה ניסויים, מוציא מוצר שאמור להיות פחות או יותר הכי טוב שאפשר, כמובן שיש ריקול וכו', גם על זה דרך אגב הייתה תוכנית מעניינת באחת העונות הקודמות, אבל כשאני בא ואני מכניס משהו זר לנשק, אני חושב שיש סיכוי שאני יוציא פה משהו מהאיזון הזה במשוואה, ולכן צריך פה להיזהר. זהו, זה ככה לפחות מבחינתי, ברשותכם, אולי נעבור לנושא נוסף. להב, חברת להב הידועה, יושבת היום בחולון, העלתה לאוויר לפני כשבוע, אם אני מבין נכון, אתר אינטרנט שבו ניתן לרכוש. יש לנו אפילו צופה אחד שאני ראיתי שכתב שהוא רכש וקיבל אחרי זמן קצר ושיבח את השירות. מישהו אחר כתב שכדרכם הם יקרנים. אני פחות רוצה לדבר עליו, אני יותר רוצה לדבר על השקיפות של השוק הזה. אנחנו היום רוכשים דברים, לא יודע, אני ראיתי דברים שאפשר לקנות אונליין, שזה לא יומן בסכומי כסף באמת באמת גדולים. אני חושב שגם מכוניות אפשר לקנות היום אונליין. ובאמת, כן, ובאמת נשאלת השאלה, למה השוק שלנו חייב להיות שוק של, תבוא נגיד לך את המחיר, או תבוא נדבר, או משהו כזה, למה אין יותר קניות אונליין, למה אנחנו צריכים להיות שוק של למשש ולהגיע ולחטט רגליים מנקודה לנקודה. אז לפחות במישור הזה, אני לא יודע, לא עשיתי השוואת מחירים, לפחות במישור הזה אני מרוצה מלאב, ואתם יודעים מה, גם אני כתבתי ככה קצת בהקיצה, שאקדחים עדיין אי אפשר לקנות שמה, אבל למה לא בעצם? למה לא? אם אני יכול להגיע... טענה שאסור פרסם מחיר. איפה כתוב שאסור פרסם מחיר? יש להם טענה, אני לא ראיתי איפה כתוב מחיר. אני חושב שבאופן... יש טענה שאסור פרסם מחיר? לא, לא, רק לחדד לי ולצופים. יש, אתה שמעת שלאו אמרו, מישהו אחר אמר? לא, אני שמעתי משהו כללי, שמישהו שאל את השאלה הזאת בפייסבוק, ואמרו שאסור פרסם מחירים. בפייסבוק אסור, זה בסדר. באתר מותר. אז אני לא יודע למה נמנעים לי לעשות את זה. אני באופן עקרוני חושב, אני חושב שאם אני היום רוצה, אם יש לי דוגמה עכשיו אישור עקרוני ביד, שאני יכול לקנות נשק, אני יכול לפקסס להם אותו, לשלם על הנשק, לשלם הכל, ברגע שהרישיון מגיע ללאב מהבט"פ, אני יכול לבוא לאסוף אותו. היום הכסף עובר אלקטרונית באונליין. סליחה? הכסף במילא עובר בצורה אלקטרונית. נכון, אז אין שום בעיה לקנות גם אקדח ברשת ולבוא לאסוף אותו כשהניירות הגיעו. אבל אתה לא יכול לקנות אותו אם אתה לא יודע את המחיר ואתה לא רואה את כל הדגמים. לא, ברור, אתה לא עושה עסקה בלי ידע עד כמה אתה משלם, אבל כן. אם אומרים לך שאקדח כזה עולה במחיר כזה, כן. אתה יכול לשלם, לשלוח את הניירות ולבוא לאסף אותו. אני חושב שלהרבה אנשים זה היה חוסך... זמן כן. ומאמץ, עכשיו, למרות זה אצל כמה סוחרים, היה גם הסקר שוק היה יותר קל. זהו, למרות שצריך לומר שחלק גדול מהציבור החמוש בישראל, הוא צריך להגיע לחנות, הוא צריך לגעת, הוא צריך לקבל את ההסבר, הוא צריך לבצע ירי, התנסות בכמה דגמים, אבל אולי לטובה, לא יודע, אולי זה לא כלכלי, אולי אומרים, חבר'ה, בשביל אותם אנשים שיודעים מה הם רוצים, לא שווה, אני לא יודע, אבל איציק הייתה השערה אז. לי יש השערה, אבל לפני זה אני באמת רוצה להסכים מאוד עם מה שאמרת, כי זה המשפט האחרון שלך הוא דעתי המוחלטת. רוב האנשים, אנחנו תמיד ממליצים לאנשים להגיע למטווחים, להתנסות, לראות, לגעת, לבדוק, גודל, חגורה, ירי, רטע. כן. באמת, פלח האוכלוסייה שבאמת יכול לקנות אקדח אונליין, שהוא מכיר את האקדחים, שהוא יודע מה הוא רוצה, שאולי הוא מחליף כל שני וחמישי אקדח, אז באמת לפלח הזה... אני חושב שעסקית זה לא נכון לאף אחד לפרסם מחירים. כי הנקודה השנייה, האלטרנטיבה תהיה שמישהו יגיע למטווח, ישקיע בו אותו סוחר את הזמן, יאמן אותו, יראה לו, ייתן לו לבחור, הוא יראה אצלו,
הוא ייקח את ההצעת מחיר, אולי אפילו בחנות, ייכנס לאינטרנט, יעשה טק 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 טק, יבדוק את כל הסוחר, יגיד לו טוב, תודה, ביי, וילך לקנות במקום אחר בשביל 30 שקל הנחה. לא, אבל הסוחר, אתה צודק, אבל הסוחר בסוף יכול להגן על עצמו. סוחר יכול להגיד, תראה, האימון עולה, סתם, זה עולה 300 שקלים, אוקיי? אם אתה קונה אצלנו, זה מתקזז לך, הרי... כן, נכון, יש כל מיני, יש גם היום כבר שטנצים כאלה של... ואני בטוח ש... זהו, אני בטוח שגם היום אנשים עושים. אני כבר ראיתי שעושים את זה. אבל ההשערה שלי, שאני חושב שהיא אפילו השערה מושכלת, אני יכול להגיד, הסיבה שזה לא קורה, היא הדור שאליו שייכים הסוחרים. זה דור שהוא יותר מבוגר, זה דור שהוא פחות אינטרנטי, הוא פחות מאמין בלפרסם מחירים, הוא יותר מאמין בלהביא את הלקוח להישג, וכזה. אני מניח שברגע שיקום הסוחר הראשון ויעשה את זה, השאר יאלצו ליישר קו ולעשות את זה גם. כן. אבל כל עוד... אגב, אפיק עושה את זה. מי? באתר של אפיק מנחם, באימפריאל, ברמלה, הוא מפרסם את המחירים שלו. גם לאקדחים? כן. שנים כבר, אני לפחות, 5 שנים לפחות אני מכיר את זה. אז אני לא מכיר את האתר שלו, אני מודה ולא ראיתי את זה, אבל... כן, יש אימפריאל מטווחים, ותראה שהוא מפרסם מחירים, והוא לא מתבייש במחירים שהוא מפרסם. עכשיו, אם היו עוד סוחרים כבור. הוא עובד, אבל הוא עובד לפי, הוא עובד בשיטה מאוד מאוד שונה, הוא מביא, נקרא לזה, לא יודע, אולי אני חוטא פה, אבל הוא מביא ביבוא מקביל המון המון סוגים של אקדחים שאתה מוצא אותם אצל יבואנים שונים, וכנראה שהוא צריך להתחרות, או שאולי הבאץ' הזה עלה ככה ובאץ' אחר עלה אחר, לא יודע בדיוק. מה שאני אומר, יש פה איזושהי שיטת מחירה קצת שונה. אבל מה זה מעניין? אם אני מחפש מחיר של גלוק 19 ורואה אצל להפיק מחיר X למחיר Y, אם מישהו מחפש FN509, אז הוא ימצא אותו רק אצל להפיק. לא, אני אומר שיכול להיות ששיטת המחירה הזאת נותנת לו איזשהו יתרון, או לחילופין מונעת ממנו לפרסם מחיר קבוע, והוא כל פעם צריך, אני לא יודע, אני לא רוצה להגיד דברים סתם. מכמה פעמים שהסתכלתי במחירים שלו, המחירים לא קפסו בין חודש לחודש או דברים כאלה, אבל אני חושב שהוא פועל נכון מהבחינה הזאת, שהוא מפרסם את המחירים שלו, ומאפשר לאנשים לבוא ולהחליט. תראה, באיזשהו מקום הוא גם הוא יכול להיפגע מזה, כי אם עכשיו במקום הוא כותב מחיר X, ואנשים מקבלים במקום מסוים מחיר Y, אז לא יתקרבו אליו. יש לו גם, יש לזה את הטרייד אוף, שגם אנשים יבואו אליי בגלל שאני כתבתי מחיר כזה, ואני אטרקטיבי, או שאנשים לא יבואו אליי בגלל שהמחיר שלי יקר, כי זה מה שכתבתי באתר. אגב, אני יכול להגיד לכם, כבעל עסק, אתה לפעמים רוצה שקהל מסוים לא יגיע אליך, כי אין לך כוח אדם לטפל בו. אני למשל מאוד קטן, אני לא יכול עכשיו מתוך 100 פניות לבחור 2 לקוחות. זה יהרוג אותי. אז אני מעדיף להשתמש בכלי סינון מסוימים, ויכול להיות שזה משרת אותו. אגב, אני חייב לספר לכם, הייתי אצלו לפני לא הרבה זמן, קניתי גלון של בליסטול, פעם אחרונה קניתי את זה לפני כמה שנים, ופשוט נגמר לי בליסטול, למי מהצופים, מאזינים שלא מכיר, זה חומר ניקוי נשק משמן צמחי שאני מאוד אוהב, משתמש בו, אז אני חושב שהוא היחיד בארץ שמוכר, לפחות מהבדיקה שלי, ואני קונה את זה בגלונים, גלון כזה הוא ממש לא זול, בוא נגיד יותר מ-500 שקלים, אז יש לי עכשיו גלון, יש לי מספיק חומר להרבה מאוד זמן. ואמרתי לו גם שאני רוצה לעשות איתו, אני רוצה לעשות איתו איזשהו צילום מתישהו, כי הוא באמת מביא כלים אקזוטיים, כלים שלא מוצאים... בהחלט, בהחלט. זה לזכותו שיש לו את האומץ העסקי להביא ולמכור, וכל זה מבחינתו... טוב, אריק, סקרנת אותי, אז באמת נכנסתי תוך כדי לאתר לראות את זה, אז ככה אם מפיק צופה, יש לי הערה באתר למובייל, לפלאפון, אי אפשר באמת לראות את האקדחים והמחירים, אבל כשעברתי לגרסת דסקטופ, אז באמת רואים אקדחים ומחירים, וסחתן, לא הכרתי את האתר. א', נגיד לו, נגיד לו. חיפוש בגוגל, אימפריאל רמלה ואימפריאל מטווחים, ואפשר להגיע ולראות. אני שמח שהוא קיבל קצת חשיפה, הסוחר, אני מרשה לעצמי להגיד, הראשון שמפרסם אקדחים אונליין, אם יש עוד כאלה שהתוכנית הזו, בין אם יצפו בה או ישמעו עליה, אז תגידו לנו ונזכיר אתכם גם
בתוכניות הבאות, ניתן לכם את החשיפה, כי באמת אנחנו חושבים שזה נחוץ. ודרך אגב, גם אם מישהו באמת רוצה לבוא ולהרגיש ולמשש, אני חושב שלפרסם מחירים זה חשוב, כי גם אם אני יודע שהתקציב שלי לצורך העניין הוא 3,000 שקלים, אז אני יודע לבוא אליך כבר קצת מבושל, כמו שאומרים, בהנחה ואני רוצה לקנות חדש. ודרך אגב, בכלל יגדילו לעשות, אם יפרסמו אקדחים משומשים, נכנס אליך אקדח משומש, תן צילום מכמה זוויות, תעלה אותו, תכתוב קצת היסטוריה, מה שאתם מכיר, סימני בלי, לא יודע מה, סיפורים, עניינים, תעלה אותו. לדעתי, ימחר הרבה יותר מהר מאשר... ובהמשך לתוכנית הקודמת, קודמת, שדיברנו על מכירה של אקדחים משומשים כעצה על הביקוש הגובר. אגב, יש פה קטגוריה של אקדחים משומשים, עוד לא הספקתי להיכנס אליה. דפיק, באמת? אני חושב שאין בה כלום. יכול להיות, זה דווקא... אבל לא יודע, עכשיו אמרנו... עכשיו איציק צריך לבדוק רגע. עכשיו אני סקרן מאוד. כי אני לא רוצה לעשות עוול לאיש. אז רגע, אני ממש סקרן, אבל התחלת בלהגיד... התחלת בלהגיד שפו ללאו, באמת, אז האתר הוא חדש, אני רפרפתי בו, ידידותי באמת, הוא נעים, הוא צבעוני, הוא נראה טוב, והאמת שכשהם צילמו, אז במקרה הזדמן לי גם להיות שם בחנות, אז אני גם מופיע בסרטון פתיחה, שעושים ככה איזה ויו של החנות וכאלה, אז... כוכב רשת. כן, לא, הנה, יש פה אקדחים יד שנייה, כמה כדורים הם ירו, אני מניח שזה פחות או יותר, המצב, בוא נראה, יש גם מחירים. יש גם מחירים? נו, אז הנה, כמעט עשינו לו עוול, אז חבר'ה, אימפריה, נשק ותחמושת ברמלה, כנסו, תראו, בואו נעודד סוג כזה של פעילות. אגב, אצלה, ואני באמת ברמה אישית, אני מחבב אותם, ואני גם נתתי להם קרדיט עכשיו, הם תרמו לאימון שעשיתי לחיילים סדירים, תרמו טועני מחסניות של חברת מגלולה, אז תודה להם ולמגלולה. ועם זאת אני רוצה לומר שהאתר נראה עדיין קצת, כאילו המדפים קצת ריקים, זאת אומרת אני בטוח שעוד ימלאו שם בעוד הרבה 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 מוצרים את רשימת הדברים שנמכרים שם. תחושה שלי הייתה שזה עוד ככה קצת נראה תחילת הדרך, וזה בסדר גמור, ככה מתחילים וזה נראה טוב. לא, זה הליך מאוד קשה למלות ולבנות חנות ו... לייצר את כל הדברים האלה, להכניס אותם. לא, זה ממש מקצוע. זה ממש מקצוע, זה ממש כמו לקחת עוד, לפתוח עוד חנות, ממש. נכון, זו עבודה לא פשוטה ולא קלה, וצריך להביא מוצרים ולהכניס אותם ולתמחר אותם ולעקוב אחרי מחירים, במיוחד היום שיש שינויים במחירים כל הזמן. זה ממש לא... כן, בטח שזה לא רק לראות, אלא ממש אתה יכול לבוא לקופה, להוציא כרטיס אשראי ולקנות. אגב, אריק, איך אתה יודע כמה תחמושת, שכחתי לשאול קודם, איך אתה יודע כמה ירית? בטח יש מישהו עכשיו בבית שאומר, אוקיי, גם אני רוצה להחליף קפיצים כמו שקבע היצרן. איך אני יודע מתי צריך להחליף? ואיך אני יודע כמה יריתי? ולפני שאתה עונה סיפור קטן, אני אחרי אותה תוכנית שהזכרתי קודם עם אבי מור ושאולב, הלכתי לסוחר נשק מסוים עם גלוק דור 3, אני לא אגיד מי, ואמרתי, שמע, אני רוצה להחליף קפיץ מחזיר, כי האקדח, אני חושב, ירה מעבר לכמות שקבע היצרן, והסתכלו עליי, אמרו לי, מה אתה צריך את זה בכלל? סעסה, אין צורך. אז זה ככה ברמת החוויה האישית שלי. אריק, בבקשה. אז בואו אני אגיד לכם ככה, כמה דברים. לי יש אקדח שמופקד במטווח, אקדח שאני לא, אין לי עליו רישיון, ואני יורה בו רק באימונים או כשאני נמצא במטווח. והאקדח הזה אין לי בעיה להתעלל בו בכל צורה, בגלל שאני יודע שדווקא אני רוצה שהוא יעשה לי מעצורים, כי אני, לא, אני בדרך כלל לא חווה מעצורים בגלוק. אז שם באמת לא אכפת לי, עד שהוא לא קורס, זה ממש לא מעניין אותי מתי יתחזק אותו, אבל את האקדח שאני נושא עליי, השיטה שלי לפחות, איך לדעת כמה יריתי בו, כן. זה כמה כסף אני משלם על תחמושת. אני בודק את העברות הבנקאיות שלי לתחמושת. אוקיי, אוקיי. ובאימונים שלי בדרך כלל יש לי חניכים שסופרים כל כדור ורושמים, אז אני גם יודע כמה האקדח השני ירה, כי פחות או יותר אני יורה כמוהם באימונים. אז זה הדרך, אבל בואו נגיד ככה, שאם בן אדם שיש לו נגיד גלוק 19, דור 5, דור 3, סליחה, והוא יודע שזה בערך 5,000 כדור,
שיעשה לעצמו את הערכה, האקדח לא יקרוס ב-5,000 באחד. כן, בדיוק. אתה יודע כמה... אבל ב-10,000 סביר להניח שהוא יפסיק לעבוד. כמה אתה מתאמן. אתה יודע כמה אתה מתאמן פחות או יותר. אקדח מסוים, החזקתי איזה 30,000 עד שהוא החליט להפסיק לעבוד. כן. תראו, לי, אני אספר לכם, אני פעם עבדתי על עצמי ו... ממש פתחתי פנקס קטן כזה שקניתי באיזה חנות בקרביץ כזאת, ורשמתי תאריך, כמה פחות או יותר יריתי, איזה מספרי מחסניות, מה היה, אם היה משהו מיוחד, והייתי נורא גאה בעצמי, וזה החזיק מעמד בערך חצי שנה, וזנחתי את זה, ואני לא כל כך עומד בזה. אבל מי שיש לו משמעת עצמית יותר טובה ממני, אני חושב שזה יופי של רעיון, כי זה גם מאפשר לכם גם לעקוב אחרי, למשל, סוג תחמושת, היה לכם יותר טוב, פחות טוב, מחסניות, שבכלל זה רעיון טוב למספר אותם, ואז אתם יודעים איזה מחסנית אולי מתחילה להיות מקושרת עם העצורים, האקדח ירה יותר טוב אחרי ניקוי, או אולי רחמנא ליצלן דווקא ירה יותר טוב כשלא ניקיתם אותו לפני אימון, אז כל מיני דברים כאלה, אני חושב שיכולים לשפוך אור קצת על האקדח הספציפי שלכם. יש אפליקציה של גוגל שנקראת קיפ. קיפ? זה מין פנקס קיפ. אוקיי. זה מין פנקס אלקטרוני כזה שאתה גם בטלפון יכול לראות אותו, וגם במחשב אתה יכול לראות אותו. נחמד. אז היה איזו תקופה שאני באמת, אני מסתכל פה, אני רשמתי כמה יריתי, איזה סוג תחמושת, וכולי. זו הייתה תקופה שהיה לי תחמושת מאוד בעייתית, שהייתה פשוט, אם תסתכלו בסרטון הראשון, בקליפ הראשון של הפתיח שלנו, האקדח שלי מוציא להבות. ואז התחלתי באמת להתחיל לרשום איזה... כי אני לקח לי זמן להבין שהבעיה מהתחמושת, אבל זה אחד הסיבות שהתחלתי לרשום ולתעד כמה האקדח הזה יורה ומה הוא יורה בשביל לנסות להבין את הבעיה. חשבתי שאני האופטימי בחבורה, אני אפילו לא חשבתי לנסות לתעד את כל הירי והכדורים והמחסניות ו... אתה עושה את זה? לא הבנתי. לא חשבתי אפילו לנסות, אני אומר, ואני האופטימי פה. אני חשבתי שתסיפרת על הפנקס שקנית מקרביץ שזרקת אותו לפח הראשון איך שיצאת מהחנות. לא. זה חסר סיכוי בעיניי לחלוטין. כן, האמת שזה די חסר סיכוי. אלא אם כן, אתה שומר אותו באיזה מקום, אתה יודע, ביחד עם האוזניות שלך, ואז אתה... הוא בכיס, אתה יודע. זה לא כזה סיפור גדול, אתה מוריד את המכנסיים, זורק לכביסה בנפרד, בגלל האופרת וזה, אתה מוצא אותו שם. זאת אומרת, בוא נרשום מה היה. לא יודע, אני בטוח שבין הצופים יהיו כאלה שיגידו שזה אולי משהו שהם רוצים לנסות. הנה, זרקנו... יש לי חניך שעל הכדור אני מקבל כל סוף אימון, כמה כדורים בדיוק ירינו. לא בערך, בדיוק. לא, זה שצריך להיות רישום כמה ירינו, זה בסדר. זה אפילו נדרש, חובה, אבל כמה אני יריתי בדיוק באקדח הזה, באימון הזה, לרמת הכדור. בטח שאתה יורס ספורטיבי. איזה מחסנית, כן. אצלי המחסניות מחולקות לשלוש קטגוריות. אוקיי. יש לי מחסניות אימון, שהן לא מעניינות אותי מבחינת כמה, מה אני עושה להם ומה אני... יש לי מחסניות שמשתמש איתן תחרויות רק, ויש לי מחסניות נסיעה. מחסניות נסיעה זה מחסניות שכל מחסנית ירתה בערך מהכדור, ואני עושה עליה וי. מחסניות של התחרות גם, בדקתי אותן, ואני משתמש בהן רק לתחרויות. מחסניות אימון, אני תוכן אותן. אין לי בעיה איתם. יש לי מחסניות לא 30 שנה של גלוק דור אחד שעדיין יורות. אנשים לא מבינים, ודיברנו על זה גם בתוכנית הקודמת, אנשים לא מבינים כמה מחסניות חשובות למניעת מעצורים, פשוט לא יאומן. בואו נעבור נושא. פרסמתי בקבוצת הפייסבוק את עמדת התאחדות הכלייה בנושא ההגבלות של המשרד לביטחון פנים שהודלפו. אני שם את כל הדבר הזה תחת כותרת, חברים, הגזרות הולכות ומתרבות, ובאמת אני לא רואה מנוס מלהתאחד
תחת הנהגה כזו, תחת הנהגה אחרת, זה כבר פחות משנה, ולצאת פה למלחמה במרכאות, חוקית כמובן, באמצעות הכנסת ובאמצעות בתי המשפט, אבל חבר'ה, תסתכלו, אנחנו מפולגים, אנחנו פשוט חוטפים על ימין ועל שמאל, מגוף ששם לו עכשיו למטרה פשוט, באמת, אין מילים אחרות, להרוס את הענף. הם יכולים לספר לנו סיפורים שהם מסדירים והם פועלים לטובת הענף וכו' וכו'. אני מזמן כבר לא קונה את זה. מזמן כבר לא קונה את זה. הם באו לעשות נזק. וברוב חוצפתם, הם גם לא מבינים. זה בא ממקום X, הוא בטוח שהוא יודע הכל, הוא בא ממקום Y, בטוח שהוא יודע הכל. כשאתה מנסה לבדוק כמה מחקרים היו, כמה מידע יש, אומרים לך זה בכלל לא רלוונטי, אין לנו בכלל כוונה לעשות בדיקות כאלה. אז עשו את מה שעשו כלפי חברות השמירה, ואנחנו רואים שהם פועלים בתחום המטווחים, כל מיני הגבלות וכל מיני דברים. בדיקה פסיכולוגית שרשומה בתוכנית העבודה שלהם, אנחנו רואים שרוצים לקחת לאנשים פרטיים, כל מי שיש לו רישיון לרובה, כשאני אומר רובה זה כולל רובה אוויר ורובה F-22 אצלהם. זה כבר לקחו. לא לכולם. יש עדיין יורים ספורטיביים בתחום הזה. יורים ספורטיביים לא לקחו, למי שלא ספורטיבי. אני אומר לך שלא. אני מכיר... לי אישית לקחו. אני יודע שלך אישית לקחו, אתה גם אמרת בתוכנית הקודמת, אבל אתה גם אמרת באותה נשימה שמי שנלחם לא לקחו לו. ואני מכיר אנשים שלא לקחו להם. ועכשיו מדברים על כל מי שיש לו מעל איקס כלים שרוצים לקחת לו, והנה הגיעו גם להתאחדות, שגם שם רוצים להטיל הגבלות. חברים, בואו, הגיע הזמן לקרוא לילד בשמו, באו, לא מעניין אותם, באו לקחת. באו לעשות נזק. זו דעתי לפחות. איציק, אכפת לך להציג את עמדת ההתאחדות, אם יצא לך, לא דיברנו על זה קודם ככה, אני מפיל עליך תיק. תראה, אני עדיין לא קראתי אותה בעומק, אבל אני מניח שהיא די ברורה עמדת ההתאחדות. ההדליין, הכותרת הראשית פה בסיפור, היא שלא הייתה שום הידברות איתם, שלא בוצע שום דבר למעשה בשיתוף פעולה איתם. הפתעת אותי נורא, כאילו שאם המדריכים כאילו דיברו, לא, זאת הכותרת של המסמך שראיתי. אני ציני, אתה יודע. אם היו מדברים עם מישהו, והיו מסבירים מה השיקולים, אז יכולתי אולי להגיד שאני לא מסכים. אבל גם לא מדברים עם אף אחד. אז אתה לא יודע מה קורה. אני יכול להגיד שאחרי סיבוב בכנסת שעברתי עם האיירסופט, שהלכתי גם כדי לנסות לעזור להם, כי סך הכל מדובר שוב באסופה של... בין אם זה משווקים, יבואנים מוכרים, או בין אם זה שחקנים, שהם לא מאוגדים בצורה כזאת או אחרת, לפחות לא עד הסוף. והיה לי הזדמנות גם לנסות ולעזור להם, בקובע שלי כיור העמותה, וגם לנסות לבחון, ללמוד את הלך הרוח, איך הדברים פועלים, לאן הם הולכים, על מה אנחנו נשענים כאן. ומה שאני למדתי בעיקר זה שהמשרד למעשה נשען על החלטת הממשלה למיגור הפשיעה בחברה הערבית. החלטה, אם אני זוכר, אפילו 529, משהו כזה, הם חזרו על זה המון פעמים. וכפועל יוצא מזה, כל דבר למעשה שרוצים לעשות, מקבל הכשר על ידי ועדת הבט"פ, על ידי יושבת ראש הוועדה, ולו בשם העובדה שמדובר במלגה, אני מצטט אותה, מדינת ישראל נמצאת במלחמה. בדיוק. ולכן כרגע הכל מותר, ונורא חשוב להעביר את החוק, ונורא חשוב לעשות את התקנות, ונורא חשוב לסדר הכל, כי כל הפשיעה בחברה הערבית כנראה מתכנסת, על פי אותם גורמי מקצוע, לזליגה של רובי איירסופט, או כנראה עכשיו גם של אקדחים ספורטיביים, נורמטיביים, לידיים עברייניות, מה שברור לכולנו שהוא לא נכון. אם ניקח את נתוני הגנבות לעומת הערכות הנשק הלא חוקי, אם נמדוד את ההברחות שנתפסות וננסה לשער כמה לא נתפסו, אנחנו נבין מהר מאוד מאיפה מגיע הנשק הלא חוקי. אם ניקח את אותו נשק לא חוקי שכבר נתפס ונבדוק מה עשו לאותם אנשים שהחזיקו אותו, ייצרו אותו, גנבו אותו, כנראה אנחנו נבין שמדינת ישראל לא במלחמה מספיק חזקה במי שהיא צריכה להילחם בו, והמלחמה היא באזרח הפשוט, הנורמטיבי, שומר החוק, איפה שקל להילחם, ושמה מדינת ישראל באמת נמצאת במלחמה. כי אם אנחנו נמצאים במלחמה, אני הייתי מצפה לקחת, אפרופו איסור מדיניות השר, שזה גם משפט ששמעתי אותו המון, בוועדה. אתה ראית את מדיניות השר, אתה ראית את ההנחיות, אני ביקשתי את זה כבר כמה פעמים במסגרת חופש המידע, עוד לא קיבלתי. אני רוצה לראות מה אמר השר.
אבל אני אומר, בוא נגיד שיש מדיניות אחת או החלטה אחת של השר שכולנו מכירים אותה, כי גם ראש הממשלה פרסם אותה, והיא לחלק נשק ללוחמים, לשוטרים לשעבר, רובעי 05 לפחות אתמול. למה? כי אנחנו נמצאים במלחמה. עלה ראש הממשלה, אמר צריך לשאת נשק, חשוב שמי שיש לו יישא נשק, אמר אנחנו מאפשרים ללוחמי צהל לצאת עם נשק, וקם השר לביטחון פנים בכבודו ובעצמו ואמר בקולו שהוא רוצה לאפשר לשוטרי מג"ב, שוטרי עבר, לשאת נשק, לתקן עוולה. אני לא רואה לא את המשרד, לא את האגף, לא את ועדת הכנסת, לא את השר בכבודו ובעצמו, לוקחים באותה רצינות את הנושא הזה, כמו שלקחו את האיירסופט, וכמו שלוקחים את צמצום הנשק הספורטיבי, ומביאים את זה לתקנות, ומתחילים לחלק נשק לאותם אזרחים ראויים, לאותם לוחמים. אגב, גם ככה אנחנו בוחרים אותם בפינצטה. אתה סופר צודק, רק קצת צורם לי שאתה אומר לחלק, כי אף אחד לא מחלק שום דבר לאף אחד, האנשים האלה יצטרכו לעמוד בתבחינים מחמירים ולעשות אימון ולרכוש בכספם. חד משמעית, חד משמעית. ושוב, אנחנו גם מדברים על אותם לוחמים שנבחרים כאן בפינצטה, שוטרי עבר, אנשים שעד אתמול היו בסדר לשרת במשטרה, והיום הם לא זכאים לנשק. אז אני מסכים שזאת תבלה שאף אחד לא תיקן עד כה. במילואים גם, במשטרה. גם במילואים, באים, חותמים. אגב, היה בוועדה האחרונה, אני לא הייתי, היה שם חבר כנסת ניר ברקת, שדיברנו על זה, אני חושב שהוא כבר הגיש את החוק שלו לאפשר ללוחמים לשאת נשק. והוא דיבר על הדרך של להקל, של לזרז, שבאמת לקחת את אותם לוחמים שיכולים ללכת ולחתום על טנק, ובאמת פתפור הם לא יכולים לקבל אקדח עם 50 כדורים להגנה עצמית. והוא דיבר על באמת למצוא את הדרכים הקצרות, הדרכים המהירות, לתת לאותם אזרחים את האפשרות לשאת נשק כמה שיותר מהר. הוא דיבר אפילו על האופציה, הוא רמז, הוא אמר, אם אותו לוחם מחר מתגייס למילואים, האם הוא מגיע לנשקייה וחותם על נשק, או שהוא עובר עכשיו חקירה מודיעינית וחקירת רקע ובדיקת מסוכנות ותפסים? לא, הוא מגיע למילואים ומקבל עובד. לא, אבל אני את האמירות האלה אני לא אוהב, בסדר? לא, רגע, מה שהוא אמר באותה נשימה, הוא אמר, אין בעיה, כרגע יש צבר, כרגע אתם לא מסוגלים לעמוד בקצב, הרי כל הזמן אנחנו מדברים על צבר, אנחנו יודעים שמשרד לביטחון פנים, אגב, אמר את זה ראש האגף בקולו בוועדה בכנסת, שמדובר כרגע פחות או יותר בחודשיים צבר. הוא אמר, לוקח לנו 3 או 4 שבועות, משהו כזה, רק לפתוח את הבקשה, ומשם עוד לוקח עוד איזה חודש לזמן את האדם לראיון. זה מה שהוא אמר בוועדה, הוא הודע והתוודע, ואמר שהוא מדווח אגב לממונים שלו, למנכ״ל המשרד ולשר. אז אם אנחנו מבינים שאנחנו בצבר כזה נוראי, ומדינת ישראל במלחמה, ועכשיו יש איזושהי רגיעה קטנטנה, אבל אנחנו מבינים שהכל פה בא בגלים מאוד מהירים, אז אולי יהיה נכון לקחת את אותם לוחמים שהם פעילים במילואים, שהם משרתים, שהם קיימים, לאפשר להם להתחמש, לשאת נשק, לעשות עליהם את בדיקות הרקע, ולתקן תוך כדי תנועה. איציק, אם אנחנו נבדוק, אנחנו נגלה שאין להם עניין לחמש, והם גוררים רגליים במכוון, כל הדברים האלה, אנחנו לא תמימים, אנחנו כבר לא תמימים, אבל רק התייחסות קטנה, מה שאמרת לגבי, בצהל הוא יכול לחתום על טנק, ובצהל לא עושים להם בדיקה מודיעית, את זה בכל הכבוד, בוא, צריך גם קצת אינטגריטי שלנו, אני לא מקבל. כי בצהל כן, זו כן מסגרת מפוקחת, ולא כל אחד יוצא הביתה עם נשק, וכדי להתגייס לצבא, אז אין לך תיקים פליליים, אז אנחנו גם צריכים להיות מספיק הגונים כאן, כדי לא לענות... אבל זה אותם אנשים, פרי, זה אותם אנשים. זה אותם לוחמים משוחררים שעושים מילואים. שנייה, אם זה אותם אנשים, אם זה אותם אנשים, ויש לי מערכת מחשב שאומרת לי, הוא כרגע קשיר לגיוס, בסדר? בצבא, אז מבחינתי זה פחות או יותר בסדר, אוקיי? אני לא נכנס עכשיו, לא יורד לרזולוציה של איזה בדיקות עושה הצבא, ומה עושה המשרד לבט"פ אצלו בבית שהוא לוקח את הנשק. אבל לי חשוב שאנחנו לא נפזר איזה שהם סיסמאות, שבשנייה מפריחים את הסיסמאות האלה, או בשנייה סותרים אותן. זה מה שהתכוונתי לומר. טוב. אריק? כן, שתי דברים. דבר אחד, אני לא חושב שאם הבנתי את איציק, שלתת עדיפות היום ללוחמים או לשוטרים שיתנו להם עכשיו רישיונות ויכניס אותם לראש התור, מה שנקרא, ואת האחרים שימשיכו הלאה ויתקנו תוך כדי תנועה. אני חושב שזאת אפליה, ומי שנזכר עכשיו, אז שיחכה. לא, דיברתי על יפה מצלול מהיר למי שאנחנו יודעים שהוא משרת במילואים ויכול באותה נשימה ללכת לצבא ולחתור על M16. יש לך היום עשרות לוחמים כאלה שחיכו וחיכו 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 ולא היה חשוב להם להוציא רישיון, ופתאום אנחנו עכשיו במצב של 600 בקשות ביום במקום 600 בקשות בחודש. אז מה, נעניש אותם? אני בהחלט רוצה לחמש אותם, אבל לא, השאלה אם הוא צריך לעמוד בתור כמו כולם, או שהוא צריך ללכת לראש התור בגלל שהוא לוחם, זאת השאלה לדעתי.
אין פה שום סיבה שהוא, אין סיבה שהוא ייכנס לראש התור. אני לא רואה פה סיבה לקפח אנשים אחרים בתור. אתה לא מקפח, זה לא ראש התור, זה מסלול אחר לגמרי. הוא לא צריך לעבור בדיקת מסוכנות פלילית, הוא לא צריך את האישורים הרפואיים, הוא משרת מילואים פעיל, הוא יורה, הוא קיים, הוא לוחם אגב. אנחנו מדברים על לוחמים כרגע, אנחנו עדיין משתמשים בתבחין הלוחם, אני לא חושב שהוא כיף אף אחד. זה מסלול מהיר, מקביל, שלא מפריע בכלל למי שצריך לעמוד בתור. בוא נהיה כנים, הצבא לא יודע בדיוק את המצב הרפואי של כל חייל שיש לו כרגע, אז אני לא הייתי מוותר על ה... עדיין מחכים אותו על M16. בסדר, הצבא פועל אחרת, אני חושב שהנושא של בדיקה במשרד הבריאות ובדיקה של התופס של הצהרת בריאות של אותו אדם, הם מספיק חשובים לעשות אותם, ובכל זאת, זה לא התיק הרפואי שלך בצבא, זה התיק הרפואי שלך באזרחות, אז זה בהחלט חשוב. בדיקה במשרד הבריאות לגבי מסוכנות נפשית ופלילית, זה עדיין יכול להיות, אז אני לא רואה בזה בעיה, זה סך הכל פעולות שנעשות היום אוטומטית בדרך מערכת ממוחשבת, זה לא מה שהיה פעם, שולחים מחפשים בתיקים ידנית, אם אתה רשום באיזה... אבל אריק, עומד ראש האגף ומודה שלוקח להם חודשיים מרגע שאתה פותח בקשה אונליין עד שאתה מזומן לראיון, חודשיים. זה נכון. אבל עוד פעם, אתה תפריד בין הדברים. אם עכשיו יחליטו לעשות מסלול מהיר, כמו שאתה מדבר, אז מי שיפגע מהמסלול המהיר הזה זה אנשים אחרים שעומדים בתור. אז מה עשית? קיפחת אותם. אתה לא יכול, הם לא מסוגלים היום ליצור שתי מסלולים מקבילים שיקחו את אותו זמן. לא מסוגלים לעשות, זה לא אומר שאנחנו צריכים להשלים עם זה כאזרחים, אנחנו צריכים לא, בסדר, אבל עוד פעם, הצוואר בקבוק שלך היום זה פקיד הרישוי, וברגע שאין לך מספיק פקידי רישוי, ופקיד רישוי לא קונים בשוק בתוך יום, אז יש פה בעיה, פה הבעיה. הבעיה שלהם שעכשיו זה להכשיר פקידי רישוי, והם יודעים גם שאין טעם להכשיר פקידי רישוי, כי בעוד חודש הבקשות יחזרו ל-600 בחודש, לא 600 ביום. כמה פעולות שם כן ניתן להפריט, והם יודעים היטב אני, להפריט. אני מסכים איתך שאפשר לשפר את השירות. אוקיי, אז מאוד מעניין לדעת כמה... בינינו, כמה יודעים שהמשרד הזה הוא אחד מהמשרדים, השירות היותר טוב ממשרדי הממשלה. טוב, בוא, אני רוצה, דבר נוסף, דיברנו לגבי עמדת ההתאחדות. אתה יודע להציג אותה אולי, אריק, במקרה, כי אני לא... רגע, אני לא אציג אותה, התאחדות אומרת... אריק, סליחה רגע, רק לפני שאתה עובר לנושא הבא, בעוד משפט לגבי הצוואר בקבוק שנמצא כרגע בבט"פ היום, היה בדיון בכנסת נציג המשטרה, היחידה שמבצעת את המסוכנות הפלילית, את הבחינה של המסוכנות הפלילית, ואמר, אם אתם תגייסו לבט"פ עכשיו עוד 10 פקידי רישוי, תיתנו להם את התקנים, תשחררו את צוואר הבקבוק, אני אהיה צוואר הבקבוק הבא שלכם, כי כל הבקשות יגיעו אליי, ואני לא אהיה מסוגל לטפל בהם. ואז אמרה יושבת ראש הוועדה, רגע, אחריך יש עוד את נציגי משרד הבריאות שלא נמצאים בכלל בדיון. זאת אומרת, אנחנו למדים שלהעלות את התקנים בבט"פ, צריך ללכת ביחד עם להעלות את התקנים ביחידה במשטרה שבוחנת את המסוכנות הפלילית, וביחידה במשרד הבריאות שבודקת איציק, את העבר. איציק, זה דמגוגיה. אתה יודע למה זה דמגוגיה? כי אם אין עליך מידע, אז אין לה מסוכנות, המסוכנות של המשטרה, הלוואי שהם היו יכולים לעשות בדיקות רקע על כל אחד. דרך אגב, יש לי חברים מאוסטריה ומשוויץ ומקומות אחרים, המשטרה באה ועושה ביקור בית, אומרת שלום, בוא נראה מי אתה, מה אתה, איפה אתה גר, איפה אתה מתכוון להחסן, אתם יודעים מה? הלוואי, אני לא נגד זה. באמת, אני כן, למדתי לא להזמין עוד רגולציה, כי כל דבר טוב, הופכים אותו למשהו רע כדי לסרבל וכו'. אבל בגדול, האופן שבו זה נעשה שם, אני בעד. אבל אם למחלקת מענה אזרחי, כך הם נקראים, אותה יחידה במשטרה, אם אין להם מידע עליך במערכות של המשטרה, אשתך לא התלוננה עליך, השכן לא התלונן, אין עליך מידע מודיעיני, אז אין להם מה לבדוק, זה מחשב עושה בדיקה, אתה מקבל וי, בן אדם נכנס לתמונה רק כאשר מופיע משהו. אותו הדבר משרד הבריאות, משרד הבריאות לא עכשיו הולך ומפשפש, אלא אם כן אתה, יש עליך מידע בכרטסת חולי הנפש, או לא יודע איך זה, בריאות הנפש, איך שזה נקרא, או שסימנת משהו בטופס שמצריך ברור, כמו למשל, שימוש בקנאביס רפואי או משהו אחר. אז הם, שלא יספרו סיפורים שהם צוואר בקבוק, כי הם לא צוואר בקבוק. בוא תסתכל על המצב שהיה לפני חצי שנה, בסדר, אחרי הבלגן ששומר חומות. היית מרגיש בקשה, הייתי מקבל את הזימון לרעיון בערך תוך 4-5 ימים, אוקיי?
זאת אומרת, שאותו פקיד בדק את המסמכים ששלחת, שלח הפנייה משרד הבריאות, שלח הפנייה משטרה, קיבל אותם, ושלח לך זימון, זימון לרעיון. אז המערכות האלה עובדות מאוד מהר. זאת אומרת, אם המסמכים שלך תקינים, זה עובד מאוד מהר. אין עליך מידע, זה רץ. נכון, נכון, בסדר, מסכים איתך במאה אחוז. זה העניין. אז אני לא חושב שזה הבעיה פה היא תהיה, אם העומס הנוכחי ימשיך, הם יצטרכו לגייס עוד ועוד פקידי רישוי, ולהרחיב את המערכת. תסתכלו מה קורה במשרד הפנים היום. אותו סיפור. הקורונה סגרה להם את המשרדים, באו לפתוח אותה, ופתאום אין להם מספיק אנשים שחדשו תעודות זהות ודרכונים. זה בדיוק אותו דבר, המערכת קורסת בגלל הביקוש, והמדינה לא מתוכננת לביקוש הזה. וחוץ אגב, מזה משרד הפנים, אריק, עשו מסלול מהיר, דרכון זמני. זה רק עכשיו עשו את המסלול המהיר הזה, כי הם עדיין מחפשים פתרונות ולא הצליחו זה. אז גם פה יחפשו את הפתרון, איזשהו מסלול מהיר. כי דרכון מעניין את כולם, וכלי עירייה מעניין לכולם את ה... נכון. אבל עדיין אנחנו לקוחות שמפעילים לחץ בכמויות של לא, זה בדיוק העניין. אם היינו מפעילים לחץ, ואני מדבר על לחץ חוקי בדמות של הפגנות, ובדמות של פניות ומכתבים ועניינים, וזה דרך אגב, עוד מעט אני אדבר על העתירה, ותבינו למה בסופו של דבר אני מקבל רמזים עבים מאוד מבית המשפט, חבר, אתה צריך למשוך את העתירה. ואני אסביר תכף על מה שופט מסתכל בסיטואציה הזאת. חשוב להבין את זה. אבל בוא נחזור לעמדת ההתאחדות. כן, אני פתחתי אותה בנייד, אז אז דקה, אני רוצה להתחיל מהסוף. בבקשה. באותו מסמך מודלף של הבט"פ שדיבר על כל הגזרות החדשות שהם אגב, אני טוען שהוא לא מודלף, אני טוען שהם פרסמו אותו כדי אוקיי, לא משנה. במסמך הזה לחוש את תגובות הציבור, לראות כמה אנחנו פראיירים. אז במסמך הזה מה שהם כותבים, האגף לרישוי ופיקוח כלי עירייה פועל בשיתוף פעולה מקצועי הדוק מול התאחדות הכלייה על מנת להבטיח התנהלות תקינה של ספורט הירי והכלייה במדינת ישראל, תוך יצירת האיזון הנדרש לכל הנוגע, לשלום הציבור, ביטחונו וכו'. מה אומרת התאחדות הכלייה על הדבר הזה? שקר וכזב. עכשיו בוא אני אגיד לכם מה אני יודע כספורטאי. מישהו פה לא אומר אמת. מה שקורה היום, יש נתק מוחלט בחודשים האחרונים בין המשרד לביטחון פנים לבין התאחדות הכלייה. האנשים, המנכ״ל התאחדות הכלייה שולח המלצות לספורטאים, התעלמות מוחלטת של הבט"פ. אנשים קיבלו כבר רישיון כספורטאי ולקחו להם אותו אחרי 5 ימים. אני יודע שהיום אי אפשר לקבל המלצות לתחמושת. אני יודע שאי אפשר לקבל היום המלצות לתחמושת, ועכשיו מתעורר דבר חדש שאני לא יודע מה יקרה, זה חידוש רישיונות של ספורטאים. כי היום לצורך חידוש, הבט"פ דורש המלצה מחודשת ממנכ"ל התאחדות הכלייה. ואם יש נתק כמו שקורה היום ברישיונות חדשים, אני לא יודע מה יקרה עם ספורטאים שרוצים לחדש רישיון, אם יצליחו לחדש אותו או לא. אז שיתוף פעולה אין, ונתק בהחלט יש. והמנכ״ל החדש כנראה לא השכיל ללמוד את הדרך לעבוד מול הבט"פ כמו המנכ״ל הקודם שהצליח לעבוד יפה מאוד גם מול קבלו וגם מול אביסר. זה לגבי זה. בשביל לעבוד מול מישהו אתה צריך פרטנר, ולי נראה שיש כאן מגמה מכוונת לבלום את הפעילות של הספורטאים. אנחנו ראינו במסמך המודלף שצריך לומר בהגינות שאין לו, אין לנו סימוכין שהוא באמת מודלף מהמשרד לביטחון פנים, אני גם לא רואה הכחשה גורפת שלהם באיזשהו מקום, לא יודע, אולי צריך לפנות לדורות. אני רוצה להקריא משהו מהתגובה של ההתאחדות. תקריא קודם כל את הפסקה הראשונה, זה אולי הכי חשוב. דקה, אני רואה ככה, אוקיי, זה מה שאני רוצה להקריא את הפסקה הראשונה. התאחדות הכלייה רואה בחומרה ובדאגה מרובה את המגבלות אשר הוטלו בשנים האחרונות וצפויות להחריף בעתיד כחלק במדיניות מובהקת של אגף רישוי כלי עירייה, אשר השלב הבא בה, ככל הנראה הוא, כמפורט במסמך המצב. דבר ראשון יואר כי בניגוד למשתמע מהכתוב במסמך, דבר מהכתוב בו לא נוסה, גובש, בוצע או כל מילה אחרת המתארת שיתוף פעולה או דיאלוג עם ההתאחדות, דעתה של ההתאחדות כפי שנאמרה לא אחת,
בפגישות עם ראש האגף ועוזריו, שונה לחלוטין. זאת אומרת, מה שדיברו דיברו, אבל מה שהבט"פ החליט לרשום שיש שיתוף פעולה הדוק, זה בדיוק כמו מה שהם עושים עם המדריכים, זה בדיוק מה שהם עושים עם חברות השמירה, זה בדיוק מה שהם עשו עם האיירסופט, זה בדיוק... הם עושים מה שהם רוצים. יש פה מודוס אופרנדה שחוזר על עצמו, שיטה שחוזרת על עצמה, אנחנו עושים מה בראש שלנו, ואתם תיישרו קו, וזה חייב להיפסק, זה חייב להיפסק. ומפה אני רוצה, אני חושב לסיום גם התוכנית, אני רוצה לספר לכם על העתירה. אז ביום רביעי בבוקר הייתי בבית המשפט המחוזי בירושלים, לדיון בעתירה, אני מזכיר לצופים, העתירה הופנתה נגד כנס המדריכים, ולא שיש לי, ואני חוזר ואומר, לא שיש לי משהו נגד להשתלם. אני הכי בעד להשתלם, ומי שעוקב אחרי מה שאני עושה גם יודע שלפני כמה שבועות חזרתי מהשתלמות בעלות לא מבוטלת בגרמניה בתחום מסוים, אני מאוד רוצה ללמוד, אגב זה לא פעם ראשונה שאני עושה השתלמויות בחול. אני נגד איומים, אני נגד זה שאומרים לי אתה חייב לעשות השתלמות ואם לא תעבור מבחן אז ניקח לך את הרישיון. ודברים דומים וזה מה שהיה כאן. אז אני מגיע לבית המשפט ויש שם את אמנון צלה שבעצם בא לייצג את האגף, איתו היועצת המשפטית של המשרד וכמובן פרקליטה מהפרקליטות שבאה לייצג אותם, היא המייצגת בבית המשפט, ואני, עבדכם הנאמן. והדבר הראשון שעושה השופט זה לשאול שאלות הבהרה. התקיימו כל הכנסים, כמה השתתפו, כמה נכשלו, כמה עתידים לקחת את רישיונם. הוא מסתכל באולם לראות מי עוד נמצא שם, איפה כל המוחים והזועקים, ואלה שנפגעו זכויותיהם, והוא רואה שם רק את פרי נובוטני. חבר'ה, שופט לא באמת מבין לגמרי את ההשלכות, פרי כותב X והמדינה עונה Y, ואגב חלק גדול מהדברים שכתבתי אפילו לא תרחה המדינה להכחיש או להתייחס לצורך העניין. הטענה המרכזית מבחינתי של חוסר סמכות, כי הם לא התקינו את התקנות למעלה מעשור, וזה שהם לא התייעצו עם המשטרה, כפי ש... ההסתמכות על אותו סעיף 12 כמדומני לחוק לעירייה שמקנה להם סמכות לתת רישיון, הם פשוט לא תרחו להגיב בכלל. וזה שהם הגיעו בהרכב הזה אומר לי שהם היו בלחץ גדול. והשופט שואל אותם כמה לא עברו, הם אומרים אדם אחד לא עבר, אומר לו אמנון, אדם אחד לא עבר לאחר שניתנו לו 4 הזדמנויות לעשות את המבחן. ובינינו, הם עבדו מאוד קשה שכולם יעברו, וזה בעצת הפרקליטות, משום שהם ידעו שאם פתאום יהיה להם מתוך 2,000, פתאום יהיה להם 100 נכשלים, שיצטרפו לעתירה הזו, תהיה להם בעיה מאוד קשה עם חופש העיסוק והסמכות, וניגוד העניינים עם המדריכים הבכירים, שהם בעצמם מודים שיש כאן בעייתיות, אבל הם מגיעים לבית המשפט, ובית המשפט שואל אותם שאלות, ורואה שאף אחד לא מתעניין בדבר הזה חוץ מפרי, והם מבטיחים לו שעד המועד הבא הם יטפלו בהכל ויתקינו תקנות והכל בסדר, ודרך אגב, היועצת המשפטית כמובן כורכת את זה במאבק בכלי הנשק בחברה הערבית, איך לא, באיזושהי פליטת פה פרוידיאנית, ובית המשפט המנהלי, לא מחפש להפריע למדינה. אז הוא אומר להם, הוא מבהיר להם, הם מנסים להגיד, אולי לא נספיק עד סוף השנה, והוא קוטע אותם ואומר להם, עד סוף השנה, זה יטופל, והם מעניינים בראש, והנה, והוא אומר לי, אדוני, כדאי לך מאוד למשוך את העתירה, ועורכי דין יודעים שאפשר פה לצאת למלחמה נגד שופט, ואולי אחרי זה צריך גם להגיש עירור לעליון, ויש לזה, יש לזה השלכות, או שאתה יכול... לצאת עם הניצחון שיש לך, שהמדינה הבינה, ושהם באו בהרכב הזה, והם הבינו שלא שתקנו, ומה שנקרא, ליהנות מהניצחון הקטן הזה שלך. זה המצב, חברים, עד שלא נתגייס כולנו, ונגיע לבית המשפט, ואני לא רוצה לספר לכם איזה תירוצים נתנו לי אנשים, שאמרתי להם, בואו תגיעו, אני מדבר על בית המשפט המחוזי בתל אביב, ששם זה החל, תגיעו לבית המשפט, איזה סיפורים שמעתי. אנחנו מפולגים,
אנחנו לא לוקחים מספיק ברצינות את, את המהלכים הכל כך, כל כך מסוכנים לענף שלנו, ואם זה יימשך ככה, אז רבותיי, זה ייגמר. זה ייגמר, יהיה לכם אקדח עם המון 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 מגבלות, יהיה הרבה פחות אקדחים עם המון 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 מגבלות. זה מה שאני רציתי לספר לכם, אני אולי אעשה תוכנית נפרדת רק על הנושא של העתירה, אני לא רוצה יותר מדי להכביד. משפט אחרון. מילה אחרונה. כן, בבקשה, אני, בבקשה. אם, מה שאני רואה לפחות, ספורט ירי מעשי שהיום כבר קיים קצת פחות מ-40 שנה פה בארץ, עם הגזרות האלה שיהיו פה, הוא יחוסל. לא ישאר לנו פה ספורט. והדבר הכי עצוב פה, שאותם ספורטאים, שהם גם עברו הכשרה הרבה יותר ארוכה מכל נושא נשק בבית, ברחוב, וגם מחויבים לשמר את היכולת שלהם כל הזמן. והם נבדקים, כמו כולם. והם נבדקים כל שנה, בכמות מסוימת של אימונים, של תחרויות שהם חייבים לבצע. ואם לא, אז הראשונות שלהם נלקחים מהם. ואלה האזרחים הכי מיומנים שיש לנו בעצם ברחוב, עם מקדח שנמצאים ברחוב. ומאלה רוצים לקחת את הנשק, שלא יסתובבו איתו ברחוב. זה מה שעצוב. אתם יודעים, היה טבח נוראי של ילדים קטנים, ודיברנו עליו לפני שתי תוכניות בארצות הברית. אבל היורה לא היה חבר ה-NRA, הוא לא היה חבר איגוד הרובעים האמריקאי. הוא היה אדם עם בעיה נפשית. ואותו לנזה שביצע את הטבח השני בחומרתו, או אולי הראשון שאני מתבלבל בבית ספר סנדי הוק בקצה השני של היבשת בארצות הברית, בקונטיקט, אם אני זוכר נכון. גם הוא היה איש עם בעיה נפשית מאוד מאוד קשה. כלומר, תסתכלו מה קורה כאן. בא המשרד לביטחון פנים, ומה הוא מחסל? הוא מחסל את התרבות של הנשק. הוא מחסל את אותם אנשים שעוסקים בזה כתחביב, עם אהבה וכבוד לנושא הזה. הוא מחסל את האפשרות שהעיסוק החיובי הזה ישפיע על תחום הבטיחות, בצבא, במשטרה, במקומות נוספים, בחברה האזרחית. ובסוף, לאן הוא חותר? הוא חותר לזה שרק מי שחייב שיהיה לו נשק, יהיה לו נשק, בלי שום רקע, בלי שום הבנה, בלי שום כבוד לנושא הזה. ועל מה הוא מחפש להסתמך? הרי הזכרתי את זה בראשית התוכנית, על אותה בדיקה פסיכולוגית שתפקידה לנבא מסוכנות. בוא נגלגל את זה לאיזשהו פסיכולוג, אבל היה לנו מאבטח בבית החולים אסותא באשדוד, שהתאבד, התאבד עם נשק ארגוני, והוא מאבטח, הוא עבר בדיקת מסוכנות. אז מה זה שווה? והוא לא הראשון שעושה שימוש לא חוקי או פוגע בעצמו לאחר בדיקת מסוכנות. אז רבותיי, תבינו, התרבות, העיסוק החיובי בנשק, שנובע מאותן קבוצות ספורט, מגדנה קליעה, מכל הדברים האלה, זה בסופו של דבר ייקח את אותם אזרחים חמושים, ואת כל הגורמים, סליחה, במעגלים הנוספים, למקום הנכון. את זה אתם מבקשים להרוס, את זה אתם מבקשים לפרק, ואתם עוד מספרים לנו שאתם פועלים למען הענף. אני מזמן לא מאמין לכם. צר לי. חברים, אנחנו נעצור כאן. תודה רבה לכם על הפנליסטים שלנו, תודה רבה לכם הצופים ומאזינים, ואנחנו נתראה בתוכנית הבאה.